שמי ליאור בורי. ב-30 השנים האחרונות אני משלב שלושה תחומים, חינוך, מדיה ומחשבים. פיתחתי שיטת לימוד בתלמידים במחלקה לקידום נוער ברשות לקליטת עלייה ובמסגרות נוספות, השתמשו בצילום ומדיה כדי להתגבר על קשיי למידה. מאז אני ממשיך לקדם דרכים חדשות, איתן אוכל לסייע לתלמידיי להתמודד טוב יותר עם האתגרים העומדים מולם במאה ה-21. רשת האינטרנט, אתרים ומצגות מתוקשבות שאני בונה, סרטים ומדיה דיגיטלית מהווים כלים תומכים במערכי השיעור שלי. פיתחתי תוכנית בשם יצירה מתוקשבת, המקנה לתלמידים מכיתת הגן ועד ללימודים במכללות, כלים מתוקשבים איתם יוכלו לחקור, לקלוט מידע ולהפיץ ידע לחבריהם לספסל הלימודים, תוך שילוב קול, תמונה, אנימציה וסרטים בתוצרים מתוקשבים ברשת האינטרנט. באקדמיה של גוגל אני מקווה לקבל כלים שיאפשרו לי, יחד עם כל המשתתפים, להצעיד את החינוך לקראת המאה ה-21. נתראה שם.